בסייעתא דשמיא, בוקר טוב ומבורך לכל הצדיקים היקרים. אז היינו בסוף פרק ג' וצריכים אחרי זה להיכנס לפרק ד'. אז פרק ג' יש לנו את גן המבוכה שעומד הנטוע לצחוק, כן, מי מזכה אותנו. והבן כמה נפלא המאמר האמיתי הזה, בכבוד. זה באמצע פרק ג'. זה הבן כמה נפלא. להבין כמה נפלא המאמר האמיתי הזה, למי שמעניק להבין בו. כי הנה חושך הלילה, שני מיני טעויות אפשר לו שיגרום לעין האדם. או יחסה את העין עד שלא יראה מה שלפניו כלל, או שיעשה אותו עד שיראה לו עמוד כאילו הוא אדם, זה אדם כאילו הוא עמוד. כי הם יכולים להגיד לו לשירות העולם הזה, הנה הוא חושך הלילה, לעין השכל, וגורם לו שתי טעויות. אינו מניח לו שיריה המכשולות של דרכי העולם, ונמצאים הפתעים הולכים לבית האחרון ונמצאים הולכים מפני שקיים פחד תחילה והוא מה שאמר כתוב, דרך רשעים כאפלה וידעו במה יקשה בו. זה אומר, אבו מדע רע ונסתר ופתעים עברו ונדשו. הוא אומר, וחסידים מתעבר ובוטח כי נבא בריא, בריא להם כאולם ונפלים טרם ידעו מהמכשול כלל. והתעוד השני, והוא כשם לראשון, הוא שמטעה ראי אדם עד שרואים הרע כאילו ממש טוב, והטוב כאילו הוא בא. מתוך כך מתעסקים ומחזיקים את מעשיהם הרעים. כי אין די שחסרה מהם ראיית האמת, לראות הרע אשר נגד מניהם, אלא שנראה להם למצוא ראיות גדולות וניסיונות מוכיחים לסברותיהם הרעות ולדעותיהם התוספות. זאת היא הרעה הגדולה המלפפתם ובביאתם אל בארץ השחר. והוא מה שאמר כתוב, השמי לב עם הזה, ואוזנם אכבד, ואינם חושר, פן וכו'. וכל זה מפני אותם תחת החושך, וכבושים תחת המחושך. יפה מאוד. יפה, שנייה. אז, שנייה. אז באמת ככה, אז יהיה באמת מאוד מאוד קשה הדבר הזה. תמיד אנחנו אומרים בערב יום הכיפורים, הרי אנו מתירים להתפלל את העבריינים. מי זה העבריינים? הוא, העיקר שזה לא אני. יש הרבה סוגיות, ככה אני כותב גם בספר שלי על יסודות אמונה מתוך התפילה, על הברכה שיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך. הרי אנחנו אומרים בלכה אלי, ועזבתי תורתך ובחרתי בתורתי. זאת אומרת, יש ודאי סוגיות שאנחנו כמובן נמצאים בתוכם, וכנראה שמישהו טועה, כן? שאלת הגיוס חרדים לצהל וכו'. כן? אז אני שמעתי קצת את מה שנקרא לשמוע את הצד השני, וכל אחד בטוח ב-100% שהצדק איתו לגמרי, וצריך פה תפילה. פה תפילה לקדוש ברוך הוא, שיכוון אותי לדרך האמת, לא רק תורה, אני אומר, אבל בתוך התורה, יש פה תפיסות שונות, שממש הפוכות, וכנראה, שמישהו טועה, ולכן, זה שמוע שיש פה שתי טעויות, יש טעות הראשונה, שאתה לא שם לב, כן? ואתה לא שם לב שיש פה מכשול, אתה לא שם לב שיש פה בור ואתה עלול ליפול בתוכו. אבל יש את הבעיה השנייה, ואז זה בעיה אחת. ויש בעיה הרבה יותר עמוקה, שזה משהו תפיסתי, שאתה חושב שמה שאתה עושה זה טוב וזה בכלל לא טוב. זה לא פשוט, זה נקודה מאוד מאוד... שמביא אותנו להיות, להתבונן הרבה, וכל הזמן לחשב את דרכנו, כל אחד בכל ההתמודדויות שלו בחיים, בכל הדברים שהוא פועל בהם. אדם הולך לכיוון מסוים, לעבודה מסוימת, חלול, זה לא הכיוון, זה לא מתאים לו. והוא חושב שזה, הוא חושב שיש פה אור, ובעצם זה חושך. וכן לצד השני. אז אתה שואל, אז איך אפשר לדעת? הרי כשאני לא שם לב, אז צריך לשים לב, לפקוח את העיניים. אבל כשאני בטוח שאני הולך בכיוון מסוים, ואני גם יש לי הוכחות וסברות למה הוא נכון,
אז זה יותר קשה. לכן פה באמת מה שצריך על פניו, זה מה שהוא יביא בהמשך, שצריך באמת לנסות להתייעץ עם אנשים שכבר יצאו מן המעשר הזה. הקושי בדוגמה שאני הבאתי, שגם בזה, בדרך כלל אתה תשמע את התשובה לפי מי שאתה תלך להתייעץ איתו, כן? סתם, זה נושא מאוד כללי, מאוד... אבל אני אומר, כל אדם שעומד בכל מיני התלבטויות, בכל מישהו אמר לי פעם, שיש לך התלבטות, תשאל, מה הקדוש ברוך הוא היה חושב על זה? יש אנשים שאמרו, רב מסוים, שהם מחוברים אליו, עוד לפני ש... מה הוא היה אומר על זה? אתה כבר, אתה, עצם זה שאתה אמרת, שהשנייה, מה הוא היה אומר על זה, אתה כבר, זה כבר מאפס אותך להבין מה, מה הכיוון. אבל החוכמה זה לנסות קצת לראות את הדברים במבט חיצוני, ולא לרוץ מתוך המציאות שלנו. בכבוד יהושע שליטה. אחותם שכבר יצאו מן המאסר. אחותם שכבר יצאו מן המאסר הזה, הם רואים האמת לעמיתו ויכולים ליעץ שער בני על המדע. הלם הקדומה, לגל המרוחה, הוא אגן הנטוע לצחוק, הידוע אצל השרים שהנטיות עשויות קטלים קטלים, וביניהם שבילים רבים מרוחים ומעורבים כולם במודל הזה, והתכלית באמור להגיע אל הסדרה אחת שבאמצעם. ואומנם השבילים האלה, מהם ישרים מגיעים באמת אל הסדרה, ומהם משגים את האדם ומחכים אותו ממנו. ואומנם ההולך בין השבילים, הוא לא יוכל לראות ולדעת כלל אם הוא בשבילם, אם הוא בשביל האמיתי או בכוזב, כי כולם שווים בין הפרש ביניהם לאין הרואה אותם. אם לא שידע דרך בבקיאות ובבקיאות עין, שכבר נכנס בם והגיע לתכלית שהוא הסדרה. והנה, העומד כבר על הסדרה, הוא רואה כל הדרכים לפניו, ומבחין בין האמיתים והכוזבים, והוא יכול להזיר את האורחים בם לומר, זה הדרך לכו בו. והנה מי שירצה להאמין לו, יגיע למקום המיועד. מי שלא ירצה להאמין וירצה ללכת החילה, ודאי שישאר עובד ולא יגיע אליו. כן, הדבר הזה, מי שעדיין לא משל ביצרו, הוא בתוך השבילים, לא יוכל להבחין ביניהם. אך המושלים ביצרם, שכבר הגיעו לאקסלה, שכבר יצאו מן השבילים ורואים כל הדרכים לעיניהם בבירות, הם יכולים יעד כמי שירצה לשמוע, ועליהם צריכים לנו להאמין. לבנם, מהי העצה שהם נותנים לנו? בואו חשבון, בואו נחשב חשבונו של עולם, כי כבר הם ניסו וראו וידעו שזה לבדו הוא הדרך האמיתי להגיע האדם אל הטובה, אשר הוא מבקש, ולא זוגת לו. אז זה מאוד יפה, מאוד מעניין, הגן הרטוע הזה לצחוק, זה מין מבוך כזה, שמי שמפנים, והמטרה זה בעצם להגיע אל האכסדרה, להגיע מה שנקרא, כמו שיש את החתול ואת הגבינה, והוא צריך ללכת בתוך המבוך ולמצוא את הדרך, אז יש את האכסדרה, אנשים צריכים, נמצאים בתוך המבוך, ולא מצליחים, אתה חייב עזרת טלפון ממי שנמצא בחוץ. מי שכמוך מתערבב עם אותם הדברים, אין לו את העין הישרה, האמיתית, להגיד, תשמע, כך פה ימינה, כך פה שמאלה, ואתה צריך להתחבר למישהו שנמצא מחוץ לדבר הזה. אז זה ודאי, זה הרבה פעמים אומרים, אתה מתלבט על משהו, דבר עם מישהו משיעור ד', משיעור ה', שעבר את מה שאתה עברת, והוא כבר נמצא במקום אחר. ובאיזשהו מקום, כיוון שיש לו את הניסיון הזה, והוא כבר מחוץ להתמודדות הספציפית הזאת, הרבה יותר בקלות, הוא גם לא מעורבב עם הדבר. אתה מתייעץ עם מישהו שבתוך העניין הזה, הוא מעורבב, מישהו שכבר עבר את זה, אז יש לו את, את המבט לדבר הזה. עכשיו זה קצת מוזר, הגן הנטוע זה לצחוק, הרי מה אומר? זה גן שנטוע לצחוק. למה זה נטוע לצחוק? כי כשמסתכלים בחוץ על אנשים, זה מאוד מצחיק. אתה מסתכל, אתה אומר, אתה שם לב שהוא רץ לאיזה כיוון מסוים, ואתה יודע שלא יודע, עוד 100 מטר פתאום ישקיר, הוא לא יוכל להמשיך. ואתה אומר, רץ, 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 פתאום בום, מגיע טוב, ישקיר טוב. צריך לחזור אחורה, אולי נצא ימינה, אולי שמאלה, ו... זהו, מה, לכאורה, מה, נמשל כאילו, הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא רואה אותנו מסתובבים, מצחיק, כן? הוא מנסה, מנסה, לא מצליח, הוא מנסה פה, לא מצליח, חלילה וחס. אלא באמת, צריך להבין שהמשל הזה, שנטוע לצחוק, יש לו מטרה. והמטרה, בעצם הגן הזה, זה קצת היצר הרע שמנסה לבלבל אותנו. אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, ובא יצר רע, מבלבל אותנו, אה, יש לי רעיון כזה, יש לי רעיון כזה. אבל האמת, שככל שאנחנו מתגברים יותר, ומצליחים למצוא את הערך שלנו, זה עצמו הוא העושר. כן? לפום צערה, הגרעה. לכן זה לא סתם, העולם הזה דומה, למשל הזה הנטוע.
קצת ההבדל בין המשל הנמשל, שבמשל הזה, כביכול מי שמסתכל מבחוץ, הוא קצת משתעשע לראות את האנשים מתבלבלים. ולהפך, התכלית, כן, של הגן הזה, זה להראות עד כמה אתה מחובר למטרה. וככל שאנחנו מחפשים את דרכנו ויותר עושים מאמצים לגלות מה הדרך המכונה המדויקת עבורנו, זה בעצמו גורם לנו לקרבת השם יותר ויותר גדולה. עצם המאמץ הזה לחפש את הדרך שלנו, לחפש איך להגיע לקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא, אז זה באמת המטרה של הגן הזה. זאת אומרת, המטרה של הקשיים, אמרנו את זה גם בעבר, אבל צריך כל הזמן לשקור את זה. כשאתה עומד מול איזשהו אתגר, ואתה מחפש עם מי להתייעץ והכל, וכל העולם נראה, וואו, מה קרה לי עכשיו? וצריך לדעת שכל קושי, כל הסתבכות במבוך, יש לה מטרה אחת. יש לה מטרה להגביר את הקשר שלנו לאחסדרה, להגביר את הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא. וכל פעם שמגיע לנו איזשהו ניסיון בעבודת השם, צריך לדעת שיש לו מטרה אחת. כמה שיותר חבר אותנו לקדוש ברוך הוא, ולא להגיד, טוב, יש לי ניסיון, אז זהו, הכל מתפרק, להפך. נתקלתי בקיר, עוד פעם, חשב מסלול, תראה מה אתה יכול, ובזכות המאמצים האלה, אתה תגיע לקרבת השם עוד יותר גדולה. בעצם ניסיון זה איזושהי הזדמנות, אבל מי יכול לעזור לנו? שוב, מי שעבר את זה, הרבה פעמים ראו את, איך קוראים לה, גברת הצדקת הזאת, מרים פרץ, כן? ששקלה שתי בנים שלה במלחמות. אחרי זה בעלה גם נהרג, נפטר, עובצר, חלה ונפטר. אבל כמעט כל שיבה שאנשים נרגו להם מישהו במשפחה, אז היא מגיעה וממנה אנשים מוכנים לקבל. למה? כי היא עברה את זה. מי שכבר עבר את זה, אתה לא סתם, יאללה, נותן לך ככה עצות. מי שעבר את זה בעצמו, עבר, והצליח לצאת מגן המבוכה הזאת ולהגיע ולתפוס עוגן חזק, זה נותן כוחות דווקא להתייעץ איתו. כללו של דבר, בכבוד, רבי יונתן שליטה, כללו של דבר. פסקה אחרונה קטנה, 5-6 שורות בסוף פרק ג' לפני שנכנסים לפרק ד'. מאוד חשוב, מה אומר שתי הדברים שצריך לעשות? קודם כל, מה הדרך האמיתי לפי חוק התורה? ורק אחרי זה, האם מה שאני עושה זה מתאים לחוק התורה או לא? מה אנחנו עושים בדרך כלל? ישר אנחנו ניגשים למה? לדבר השני. ישר בן אדם שואל את עצמו, נגיד, ישר בן אדם שואל את עצמו, שנייה, רגע, אני בכיוון או אני לא בכיוון? נכון? בדרך כלל. בדרך כלל, ישר, מה אנחנו שואלים? מה אומר ישראל? מה אנחנו שואלים ישר? כשאדם בא לעשות חשבון נפש, מה הדבר ראשון הוא שואל את עצמו? הייתי בסדר. האם אני בסדר או אני לא בסדר? אתה אומר, אני מאמין, כן? אבל בגדול, כשמישהו רוצה, נעזוב שנייה את עבודת השם, כשמישהו רוצה לעשות סוף יום ספירת קופה, אז מה הוא עושה דבר ראשון? הוא מתחיל לספור את הקופה. אחרי זה הוא גם מסתכל בפתק כמה כסף היה בתחילת היום. אבל לא יודע, אתה לא יודע איך זה הנושא של סופר קופה. אבל אני אומר, הרבה פעמים מה אנחנו עושים, אנחנו ישר מגיעים אלינו. זאת אומרת, ישר, אתה רוצה לבדוק, אתה ישר בודק את עצמך. זה עלול לפספס נקודה מסוימת. צריך לעצור שנייה ולהגיד שנייה. מה הדרך הנכונה שצריך בין תורה ללך בה? לא אני, אני אחשוב מחוץ לעסק. רק להתבונן שנייה, בעיני רוחי, איך, כן, באידיאל, איך בן תורה צריך להיראות? איך אבא לילדים צריך להתנהג עם הילדים שלו? מה התמונה האידיאלית? שנייה להגיד, רגע, זה התמונה, טק, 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 טק. ורק אחרי שעשית היטב, וזה מנותק ממך. אז אחרי שאתה רושם לעצמך, רגע, איך האידיאל אמור להיראות, בלי קשר אליך, אז אתה מעמיד את התמונה האידיאלית,
מעמיד את התמונה שלך, ומתחיל לשחק במשחק, מצא את ההבדלים. כן? ואז אתה באיזשהו מקום הרבה יותר בקלות יכול לעשות חשבון נפש. מה זה עוזר? זה בדיוק כמו גן הנטוע לצחוק. השאלה אם אתה מצליח למדוד את הדברים בצורה אובייקטיבית, או שאתה ישר מתחיל מתוכך. רץ בתוך הגן הנטוע לצחוק, אומר שנייה רגע, פה היה לי קיר, פה היה לי זה, במקום להרים טלפון שנייה מישהו מבחוץ, תרים רגע רחפן, תרים רחפן, תגיד לי מה הדרך, הדרך מתחילה מפה, תרים עוד רחפן, עכשיו תגיד לי איפה אני נמצא. או, עכשיו תבין מה המרחק, ואז אפשר יהיה לגשר אליו. ולא ישר, טוב, אז איך אני מגיע? אלא קודם כל לנסות לראות מה נראה לי בעיני רוחי, הדבר האידיאלי. זה מעניין שבכל מיני טיפולים, כן, קאוצ'ינג, לא יודע, וכל מיני דברים כאלה, לפעמים באמת מבקשים ממך, שרוצים להשתיב, כבר נמדה קאוצ'ינג, ככה ספגתי ממנה כמה דברים, אז הרבה פעמים קודם כל מבקשים ממך לצייר משהו חיצוני, כן? איך זה נראה לך, איך הדבר הזה, איך היית מתאר את הדבר הזה, אפילו תדמיין את הדבר הזה, אבל בלי קשר אליך. איך זה נראה לך צריך להיות מבחינה אידיאלית? ואז פתאום אתה מתחיל, לא צריך להגיד שום מילה, אחרי שאתה מעצמך, אתה מתחיל להבין מה... אבל איך זה מתחיל? קודם כל מהיכולת לא לראות את הדברים ישר דרך המשקפת שלי, לנסות לראות מה, איך השני רואה את הדברים האלה. וזה הרבה פעמים מאוד מאוד יכול לעזור. פעמים אומרים לך אפילו, איזה שאלות היית שואל אותו? פעם אבא שלי עשה לנו פעם בסוכות, בנו להתארח, לכמה שנים. אז הוא אומר, איזה אושפיזין הייתם רוצים להזמין לסוכה? שאלה מאוד, את מי? זה אומר, את החטופים, זה אומר, איזה סבא רבא שהוא לא הכיר, זה אומר, אתה פתאום, כשאתה אומר, את מי היית רוצה להזמין עכשיו, בסופו של דבר בעצם, כששואלים אותך את מי היית רוצה להזמין, בלי לשים לב, אתה בעצם מפתח מה נמצא אצלך בתוך הלב. ושואלים אותך, מה אתה רוצה? את מי היית רוצה להזמין? זה מישהו אחר, כן? בעצם דרך המישהו אחר אתה מתחיל להבין, אז מה אתה רוצה, כן? אז איך, ואיפה אתה נמצא? אם אני אומר לך, איפה אתה מונח עכשיו? לא, אני בסוכה, מה אתה רוצה? אבל כששואלים אותך שאלה, את מי היית רוצה להזמין? או אם אברהם אבינו היה פה, מה היית שואל אותו? אז שוב, דרך השאלות, דרך שמופלות כלפי חוץ, אתה יכול המון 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 ללמוד עליך. ולכן הוא אומר, צריך קודם כל לבחון, כן, מה הדרך האמיתי לפי חוק התורה. במנותק ממך. ורק בשלב שני, לשאול, רגע, אז מה היחס בין האידיאל שאני מאמין בו, לבין איפה שאני נמצא? מה אתה אומר, ישראל, הדברים דברים יפים? מה אומר, ביונתן? דברים יפים? קודם כל, לנסות לחשוב מה האידיאל, בלי קשר אליי, ואחרי זה... אתה גם לחשוב איך בית אמרו את עצמו בעתיד, כאילו, זה גם יכול לעזור להם. גם דבר מעניין. כי יש מישהו שיש לך נמצא בסיטואציה X, אז כשהוא מדמיין, אז כאילו, כי בכל זאת, הדמיון זה משהו שהוא חיצוני לשכל, כן? הוא חיצוני למציאות העכשווית. אז הוא אומר, טוב, אז אני רואה את עצמי, אז אני רוצה לפחות לראות את עצמי ככה וככה וככה, ואז כאילו, הוא אומר, טוב, אז מה דרכים לעשות את זה? יפה מאוד. בדרך קניית הזהירות, בסייעתא דשמיא, בחמלת השם עלינו, אנחנו ניגשים בפרק ד' עם המון שמחה, עם המון התרגשות. בדרך קניית הזהירות, מי עוד לא זכה היום לקרוא? שרה עוד לא זכית, נכון? אחרי זה שלום תמיר, ואז עוד פעם מתחילים את הסבב. הנה מה שמביא את האדם על דרך כלל אל הזהירות ולימוד התורה. הוא מה שאמר רבי פנחס בתחילת הבריתא, תורה מביאה לידי זהירות. אמנם הדרך פרט המביא לזהה הוא ההתבוננות על חומר העבודה שחייב באדם ועומק הדין עליה. ויצא לו זה מן העיון במעשים הכתובים בספרי הקודש ומן הלימוד במאמרי החכמים ובשם לברכה ומעוררים על זה. או, אז מה עכשיו אנחנו דיברנו על זה שיש, דיברנו פרק ב' בביאור מידת הזהירות, פרק ג' בביאור חלקי הזהירות.
פרק ד', טוב, אז איך קונים את זה? תכלס. מה צריך לשלם כדי לקנות זהירות? בפרק ה' שיהיה לנו בעזרת השם, זה איזה דברים יכולים לגרום לנו לא לקנות את הזהירות ואיך להתרחק מהם. אז מה אומר לנו? איך אנחנו קונים זהירות, מוריי ורבותיי? מה שתי דרכי הקניין המרכזיים שעכשיו קראת בסייעתא דשמיא? תורה. תורה, ודבר שני? ההתבוננות, לא? על מה שאנחנו חייבים בו. ההתבוננות על חומר העבודה, הכוונה על חשיבות העבודה, ועל עומק הדין למי ש... על שכר ועונש. כן, אתה רוצה להיזהר, אז אתה צריך להבין איך אומרים, כמה העבודה היא חשובה, ומצד אחד ומצד שני, מה השכר למי שעושה את זה, ומה העונש למי שלא מקיים את זה. אבל מה הדבר הראשון שהוא אמר? לפני זה תורה. תורה מביאה לידי זהירות, ואני רוצה להתעכב על הנקודה הזאת. איך תורה מביאה לידי זהירות, מוריי ורבותיי? שאתה לומד, סדה מה אתה צריך לעשות. אומר לנו עלייה בצורה פשוטה, נכון? מי שככה היה אומר, חמי הרב ציון ויצמן זכר צדיק וקדוש לברכה, מי שלא, לא, מי שלא לומד, לא יודע, מי שלא יודע, לא עושה. הכי, מתמטיקה הכי פשוטה. איך תעשה ואתה לא יודע שאתה צריך לעשות. יש כן? פה שקיין הזה, שאם אתה לומד, אפילו מעבר להלכה פשוטה, כן? אתה מתחבר לכל העניין הזה של הדת, כן? כלומר, זה הרבה יותר. ואז ממילא זה מצב שאתה מתכוון יותר לשמור, יותר לשים לב מה אני עושה, מה אני לא עושה, כי אתה יודע איך זה משפיע עליך. יפה. זה... אז כבר אמר לנו כבר אליה פה שתי נקודות. נקודה ראשונה, אם לא תדע, איך תעשה? מספרים על בדואי אחד ששאל את אבא שלו, אבא, יש לי שאלה. הוא שואל שאלה, הוא אומר, וואלה, לא יודע. שואל אותו עוד שאלה, הוא אומר לו, וואלה, לא יודע, שאלה טובה. הוא אומר, שואל אותו, אתם ממשיכים ללכת בדרך, והוא שותק. אז הוא אומר לו, יאי בני, למה אתה לא שואל? אם לא תשאל, איך תדע? כן? אבל באמת, אם אתה לא יודע, איך תעשה? אז זה לדעת. דבר שני, שאמר לנו אליה, שזה לא דווקא הלכה, אתה לומד הלכה כדי לדעת איך לקיים הלכות שבת, אלא עצם המפגש עם דברי תורה מחבר אותך, מעלה אותך וגורם לך לרצות להיות בעצם, יותר טוב. מה הכוונה? אתה נפגש עם האידיאל כל פעם מחדש, זה נכון, אבל יש דבר מעניין שלפעמים בחור נמצא בישיבה כמה חודשים, ואז פתאום ההורים מגיעים ואומרים, אומרים, וואו, רואים את השינוי, מה, איזה כיבוד הורים, ממש, תענוג, איזה עדינות, איזה, ואז אתה שואל את עצמך, רגע, רגע, שנייה, אבל אתה שואל אותו, תגיד לי, למדת הלכות כיבוד הורים בכמה חודשים שהיית בישיבה? לא, האמת שלא. ואתה שואל את עצמך, רגע, האם עברנו שיעור על הלכות כיבוד הורים בכמה חודשים שהוא היה? לא. אז אתה שואל את עצמך, רגע, אז מה, איך פתאום הוא, כל הכיבוד הורים שלו פתאום... אבל איך אני גם עשה את השיעור? אז מה הוא אומר, מה הוא אומר? פשוט כאילו שבאים הרבה הורים, אומרים, מה עשיתם לילד או כזה, ואז לא עשינו כלום, פשוט אותו רע, יפה. עצם הלימוד תורה, זה מה ש... או, עצם הלימוד תורה. מה קורה שעצם הלימוד תורה... אמרה, לא למדתי הלכות כיבוד הורים. זאת אומרת, זה מחזק את השורש, זה מחזק את הצד הנשמתי שבנו. ואז הנשמה אפילו מעצמה כבר יודעת מה צריך לעשות. רק צריך מה? לתת לה מזון. כשאתה נותן את המזון הזה שנקרא תורה, ואתה מחבר אותה בעצם לקדוש ברוך הוא, לדבר השם, אז הנשמה מעצמה, כיוון וזה עוד נקודה מאוד חשובה, שאומרים של האבות, שאברהם אבינו כליותיו יועצות, הוא היה עושה את הדברים מעצמו. זאת אומרת, כמו שבעיקרון אתה לא צריך ללמד בן אדם לנשום, אלא אם כן היה לו איזושהי פגיעה מוחית, ואז הנשימה לא עובדת, צריך ללמד אותו מחדש, אבל לא צריך ללמד אותו לנשום, זה טבעי לו. אז בעצם לשמור תורה, להיות אנשים טובים, לכבד הורים, להיות בעלי חסד, בעיקרון, אם אין קליפות יותר מדי, זה אמור להיות באיזשהו מקום טבעי. אלא מה? כשאתה לומד תורה, הוא חוזר
לטבע הפנימי שלו, הוא חוזר להיזכר מי הוא. לכן אומר פה דבר מאוד מאוד יסודי, אתה מדבר איתי על מוסר, וספרים, ופלא יועץ, ואורחות צדיקים, והרבה ספרים שהם חשובים מאוד, שהם דווקא מדברים על המידה הזאת, והמידה הזאת, והמידה הזאת, ואיך לתקן אותה. והוא בסילת ישרים הוא כזה. אבל אומר לך, תדע לך לפני הכל, עצם המפגש של אדם עם תורה, זה הופך את ה... זה הופך את ה... זה הופך את ה... את האישיות. עצם מפגש עם תורה, עצם לימוד תורה, גורמת בעצם לזהירות, ולכן כמה שווה ללמוד תורה? כי עצם לימוד התורה, כן. יש גם, בסופו של דבר, גם הרבה מאוד דברים ש, שהאדם, גם כאילו, בעיקר בני נוער, לפני שמגיעים לישיבות, יש דברים שהם עושים את, את המצוות שהן יומיומיות, שהן יכולות בקלות להפוך לאיזשהו הרגל, כמו ציצית, כמו כל מיני דברים כאלה, בתפילה, וכשמגיעים לישיבה ויש פתאום איזשהו זמן, גם מבחינת שיעורים וגם מבחינת אולי הלמידה האישית שלך לפי מה שאתה מתחבר, באמת להצליח להעמיק בדברים שהיו נראים לך כל כך רגילים עד עכשיו, אבל כשאתה לומד ומבין אותם יותר לעומק, ההרגל הופך להיות כבר קצת פחות הרגל, כי אתה מתחיל לייחס לו חשיבות אחרת, כשאתה מבין את המשמעות שלו. זאת אומרת, הבנת המשמעות גורמת לחיבור יפה מאוד. והדבר השני שהוא אומר, זה באמת בצורה על דרך פרט, ספרי מוסר, להבין כמה עבודה היא חשובה, ואיזה שכר יש למי שעושה, ואיזה עונש יש למי ש... שלא עושה. והנה יש בהתבוננות הזה הערות, הערות לשלמי הדת ולפחותים, בכבוד מורנו, הרב אמיר שליטא, זכר אותנו. והנה בהתבוננות הזה הערות, הערות בהדרגה לשלמי הדת ולפחותים מהם ולכל ההמון כולו. לשלמי הדת תהיה להם הערה במה שיתברר להם, כי רק השלמות הוא הדבר הראוי שיחמד מהם ולא זולת זה. ושאין רע מחסרון השלמות וההרחקה ממנו. הנה אחר שהתבהר אצלם, איזה אצלם, והתבהר להם כמו כן היות האמצעים אליו, המעשים הטובים והמידות הטובות, ודאי הוא שלא יתרצו מעולם להמעיץ מאלה האמצעים או להקל בהם. כי כבר נתבהר אצלם שאם אמצעים אלה ימענתו להם, או אם האמצעים יהיו חלשים ולא בכל החוזק המסתרף בהם, הנה לא יסיפו בהם שלמות אמיתית. אלא יגרעו מהם כפי מה שגררו הם להשתדלותם, ונמצאים חסרי השלמות. משהו להם צרה גדולה ורעה רבה. על כן לא יבחרו אלא להרבות בהם ולהחמיר בכל תנאיהם, ולא ינוחו ולא ישקטו מדאגה מדבר, פן יחסר מהם מה שיגיע אותם אל השלמות אשר הם חפצים. והוא מה שאמר שלמה המלך עליו השלום, אשרי אדם מפחד תמיד ופרשו, זיכרונו לברכה, ההוא בדברי תורה כתיב. והנה זאת המדרגה, סוף זאת המדרגה, היא הנקראת עירת חטא, שהיא מן המשובחות של המדרגות, שיהיה האדם ירא תמיד ודואג פן ימצא בידו איזה שמץ חטא שיעקבהו מן השלמות, אשר הוא חייב להשתדל בעבורו. ועל זה אמרו זכרונו לברכה, על דרך המשל, מלמד שכל אחד נכווה מחופתו של חברו, כי אין זה מטעם הקנאה, אשר תיפול רק בחסרי הדעת, כמו שכתוב עוד בסייעתא דשמיא, אלא מבני רעותו עצמו חסר מן השלמות, מדרגה שהיה יכול להשיגה, כמו שהשיגה חברו. והנה על פי ההתבוננות הזה, ודאי שלא ימנע השלם, בדעתו להיות זהיר במעשיו. יפה. זאת אומרת פה דבר מאוד חשוב, יש לנו שלושה סוגים, אנחנו קודם כל נדבר על הראשון, שלמי הדת. שלמי הדת זה אנשים אידיאליסטים. אנשים אידיאליסטים, ברגע שהם יבינו שבלי שלמות בעבודה, כן, בלי עבודה כמה שיותר מזוכחת וטובה, אז הוא מתרחק מהשלמות, זה כבר מאוד מאוד... יגרום לו לעבוד כמו שצריך. מה הכוונה? הכוונה ש, ש,
שבעיקרון אנשים רוצים להיות כמה שיותר טובים, כמה שיותר שלמים. האנשים השלמים האלה יש להם הבנה שחיים ללא דבקות בקדוש ברוך הוא זה לא חיים. זה לא שזה חיים, אבל בסדר, ב-70%. לא, אם אתה חי ואתה לא דבק בהשם מבחינתם, כן, זה לא חיים. ובמילא כל סטייה קטנה מהשלמות, כן, זה קורם להם לצער, לעוגמת נפש מאוד מאוד גדולה. למה? כי הם רוצים לחיות חיים גדולים, הם רוצים לחיות חיים מלאים בדבקות, בהתענגות על השם. והם מבינים שכל תענוגי העולם הזה זה כלום ליד שעה של קורת רוח בעולם הבא. זאת אומרת, הם מבינים שהחיים האמיתיים זה דבקות בהשם. ממילא, כל דבר שעלול להפריע להם את הדבקות הזאת בהשם, הם יברחו ממנה כמו מי יש. על השלמי הדעת, לאנשים האידיאליסטים צריך לדבר אידיאלים. צריך לדבר איתם בתדר שהם מבינים. זה אנשים כאלה שהם רוצים עד הסוף לעשות את הדברים, כמו שצריך. אתה צריך להגיד להם שאתה עושה לא כמו שצריך, זה... יש פה מחסור, יש פה דבר שהוא חסר. כי הם רוצים באמת שלמות, הם רוצים באמת דבקות, יש גמרא קשה מאוד. שהרב קוק מסביר אותה, שאם אדם קרא קריאת שמע כל ימיו, בוקר וערב, וערב אחד לא קרא קריאת שמע, כאילו הוא לא קרא קריאת שמע מעולם. קשה, יהושע, נכון? אדם קרא קריאת שמע, כמו מסרת ברכות פרק 9, אדם קרא קריאת שמע כל ימיו, בוקר וערב, וערב אחד לא קרא קריאת שמע, כאילו הוא לא קרא קריאת שמע מעולם. קצת, אתה יודע, חכם אומרים, אחי, פרופורציות, תרגיע, אל תלחיץ. פעם אחת פספס, נרדם. כל מה שעשיתי לא שווה, מאוד קשה. אז הרב קוק מסביר, בעין היה, שהוא מבאר את הגמרא הזאת. הוא אומר שבעצם זה כמו אוכל ומים. כמו שיש במצוות דברים שהם כמו תוספות, תביא עכשיו פיצה, תביא סלטים, תביא זה, ויש דברים שהם כמו... שהם כמו לחם ומים, שהם האזנה הבסיסית של האדם שגם אף פעם לא נמאס מהם. כל יום אדם יאכל לחם, כל יום אדם ישתה מים, לא יימאס לו. אדם יאכל כל יום שוקולד, בשלב כלשהו הוא ירצה לעבור קצת לכיוון אחר. אבל לחם ומים זה הדברים הבסיסיים של האדם. אומר מרן הרב קוק זצ"ל, בעיניה שכמו שיש ככה גם בעולם הגשמי, אותו דבר זה ככה בעולם הרוחני. עכשיו, מה קורה? אם שתית מים אתמול ושלשום, כבר 30 שנה אתה שותה מים, אבל יום אחד אתה לא שותה מים, מבחינתך בסוף היום אתה מרגיש מה? כאילו מעולם לא שתית מים. זה שפעם שתית מים, זה לא מעניין אותך. זה לא ממלא לך את החיסרון. למה? כי אותו יום מה? כל יום צריך מה? את הלחם ומים שלו. אז הוא אומר שגם מבחינה, אחרי זה אתה יכול להוסיף לגבי זה הרבה תוספות, הרבה דברים, אבל זה הבסיס. זה הבסיס כדי להטמיע בתוכו את כל הדברים. ולכן הוא אומר, קריאת שמע זה מבחינה רוחנית מקביל ללחם ומים, שזה מאכל בסיסי, שמאכל בסיסי שבזכותו אדם חי, ועליו יש הרבה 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 תוספות. יש כל מיני מצוות שהן תוספות, שנותנים איזשהו ערך מוסף מאוד גדול באופן חד פעמי. אבל יש דברים שהם כל יום. וכשיום אחד זה לא היה, מבחינתך זה שזה היה אתמול, אתה כבר לא מרגיש את זה. כי הקדוש ברוך הוא יצר באדם את הצורך כל יום מחדש, להתמלות מחדש בדברים האלה. עכשיו, למה אני סיפרתי לכם את הגמרא הזאת? כי איך יש מציאות שאדם לא יקרא קריאת שמע? אם בתפיסה שלו, נגיד, הוא תופס, זה לא נורא, בסדר, פעם ב... נו. מה הגמרא הזאת באה ואומרת? תדע לך שקריאת שמע זה... מה שמחיה אותך, זה כמו שאין מצב שאתה דלג יום אחד על שתיית מים, כי אתה חי מזה. אז אומר קריאת שמע, הנשמה חיה מזה, אם יום אחד אתה לא קורא קריאת שמע, הנשמה מרגישה כאילו בחיים לא קרה את הקריאת שמע. אתה צריך כל יום מחדש להזין את זה, כן? אתה ממלא דלק כל יום, מתאין עם זה אוטו חשמלי כל יום. זאת אומרת, הטענתי אותו כבר 30 ימים. אחרי זה נסע את הנסיעה ארוכה, בסדר, כבר 30 ימים הטענתי אותו כל יום. אני לא נטיל אותו יום אחד. בא לעלות על האוטו, אוטו לא נוסע. אין אתה מבין שבלי חשמל זה לא נוסע, אין מציאות.
אומר המסילת ישרים, אנחנו צריכים להבין שכל מצווה ומצווה שאנחנו עושים בלעדיה, העסק לא נוסע. אם אתה מבין שבלעדיה העסק לא נוסע, אז אין מצב שאתה תוותר על זה. כי אתה מבין שזה בסיסי, אי אפשר בלי זה. אז יש שלמי הדעת, הם רוצים לעשות את הדברים כמו שצריך. ומבחינתם, עצם ההבנה שאני לא ישלם, זה מספיק כדי לדחוף אותם לעשות את המצוות עם כל הדקדוקים ועם כל הפרטים. לכן תבינו למה אנשים מחמירים. למה אנשים מחמירים? איזה אנשים בדרך כלל מחמירים במצוות? אנשים שמאוד אוהבים את המצוות והם מרגישים שזה החיים והם לא רוצים להגיד, שמע, טוב, בסדר. לפי חלק מהדעות יצאת ידי חובה. אני לא מוכן, אבל לפי הדעה הזאת להיות לצאת ידי חובה, אני לא מוכן לוותר על זה, אז אני רוצה לצאת ידי חובה את כל השיטות, כן? אז זה שלמי הדעת. ולכן אדם כזה צריך כמה שיותר להטמיע בתוכו את הצורך לעשות את הדברים בצורה שלמה, כי שוב, מה מסילת ישרים רוצה מאיתנו? לא שנייה מכשיר המצוות, רחמנה ליבה בעי. הוא רוצה שאנחנו נהיה לגמרי שם, לגמרי מחוברים. אז ככל שאנחנו נבין שכשאנחנו לא עושים משהו, אנחנו מפסידים את החיבור, אנחנו נשקיע יותר בחיבור. והשלמים האלה, כן, הם לא השתדלו מספיק מה שהם צריכים, הדבר הזה הוא צרה גדולה ורעה רבה, הרב קוק אומר ככה, אוי כמה השוקה הייתה הנפש בעוד מסע החטא, כדרותו, גסותו וסבלו היום מונח עליה. כל חטא מדאיב את הלב מפני שהוא סותר את האחדות שבין האישיות הפרטית עם כל ההוויה כולה. כן, הצער הגדול שמרגיש כל צדיק בעצמו על מיעוט הדבקות האלוהית, שהוא חש בעצמו שאינו שובר את סימונו, שאינו שובר את סימונו הגדול, הוא מצער זה, כל איבריו משתברים תמיד מרוב קניון נפש, ואין לו מנוחה ככל עונג ונחת שבעולם, זהו ממש צער השכינה. אנשים שלמים, כשהם לא עושים איזושהי מצווה, אתה מרגיש אותם כאילו אין חמצן, הוא לא מצליח לנשום. מי לא רוצה חמצן? ולכן המילא, הם יעשו את הדברים כמה שיותר בשלמות. ואומר, מה השיא של המדרגה הזאת? השיא של המדרגה הזאת של השלמי הדת, מה זה? זה יראת החטא. מה זה יראת חטא? מה זה יראת חטא, הרב אמיר שליטה? מה זה יראת חטא? מהעונש שהוא יקבל, אלא מעצם זה שהוא עושה את החטא. נכון. ואני אוסיף על דבריך, יראת חטא, חטא הכוונה חיסרון. אתם חושבים שיראת חטא, אני מפחד מהלשון הרע. אלא יראת חטא, הכוונה החטא זה חיסרון. ואני ירא מלהיות חסר. אז השיא של המדרגה הזאת היא שאדם ממש ירא מלהיות חסר. ואז הוא מביא את המשל המאוד מעניין הזה, שכל אדם נכווה מחופתו של חברו. מה הכוונה כל אדם נכווה מחופתו של חברו? אז אפשר להבין את זה, שאתה הולך לחתונה, כן? אתה רואה מישהו מתחתן, אתה עוד לא נשוי. אז אתה פתאום צורם לך, למה? כי אתה פתאום נזכר, לא בגלל שאתה מתבאס עליו, אתה שמח עליו. רק אתה אומר, איך אני עדיין לא שמה? איך לא זכיתי במדרגות? אני בעצמי יכלתי להיות החתן פה מתחת לחופה. ולכאורה זה יותר מאלף דיבורים, ואלף שיעורים, ואלף זה. כשאתה רואה, אתה אומר, אך, כן? וזה משל לחופתו, אומרים שזה החופה של הצדיקים לעתיד לבוא, כן? שאתה רואה מדרגה רוחנית מסוימת, ואתה אומר, פתאום מישהו סיום שס. אתה אומר, וואו, מישהו עושה סיום מסכת. אתה אומר, תשמע, רגע, אבל אנחנו באותו מצב, איך הוא סיים? אז אתה מגלה שכל יום הוא השקיע, והנה, ברוך השם, הוא עושה סיום, ואתה אומר, וואו, בעצם אני יכלתי, אני בעצמי לעשות את זה. אז, וזה דבר שהוא מאוד מאוד יכול לדרבן את האדם לשיפור שלו. אך לפחותים האלה, מוריי ורבותיי, תהיה מי התור של מי? אליה, נכון? סיבוב ב'. אך לפחותים האלה, תהיה ההערה לפי הפחדתם, והוא לפי עניין הכבוד אשר הם מתאבים לו. וזה, כי זה פשוט אצל כל בן דעת. שאין המדרגות מתחלקות בעולם האמיתי שהוא העולם הבא, אלא לפי המעשים. ושלא יתרומם שם, אלא מי שהוא רב המעשים מחברו. ואשר הוא מעט המעשים, הוא יהיה השפל. אם כן איפה, איך יוכל לאדם להעלים עיניו פרי מעשיו או למעט השתדלותו בזה? אם אחר כך ודאי
יצר לו בזמן שהוא יוכל לתקן את השרי, את השרי בתוך. והנה, יש מהפתאים מבקשים רק להקל מהלב שהוא אל אמן להגיע בעצמנו בכל כך, בכל כך היחסידות ופרישות, הלא די לנו שלא נהיה מהרשעים הנדונים בגיהנום. אנחנו לא נכון בעצמנו להיכנס לגן עדן, לפני ולפנים. אם לא יהיה לנו חלק גדול, יהיה לנו חלק קטן. אנו די לנו בזה ולא נכון איתנו עשינו בעבור זאת. אמנם שאלה אחת היא שאלה מהם. אני אוכל כל כך על נקנה, לסבול בעולם הזה החולף, לראות אחד לחבריהם מכובד ומנוסה יותר מהם ומושל עליהם, וכל שכן, אחד מעבדיהם ומהעניים הנביזים הנושאים ביניהם, לא יצטערו ולא יהיה דמם וחותך מקרבם? לא, ודאי, כי הנה איננו הרואות כל עמל האדם, להינשא על כל מי שיוכל ולשים מקומו בין הרבים יותר, כי היא קנאת איש מרעהו. ואם יראה חברו מדומה והוא נשאר נשפל, ודאי שם יש לסבול הוא מה שהוכח לסובלו. כי לא יוכל למנוע, הוא לבוא, יתעשש וקרבו. בעתיים, ואך קשה עליהם להיות שפלים מזולתם במעלות המגומות והקוצבות. שאין השפלות בם אלא לפנים, ולא ינשא אלא שם ובשקר. איך יוכלו לסבול שיראו עצמם שפלים יותר מאותם אנשים עצמם אשר יראים את השפלים מהם? וזה במקום המעלה האמיתית והיקר המצחי. שף על פי שעכשיו אין מכירים אותו ואת ערכו, על כן לא יחשו אליו, אבל בזמנו, ודאי שיכירו למיתו ולצערם ולבושתם, ודאי שלא יהיה להם זה אלא צער גדול ונצחי. הרי לך שאין הסבלות הזה, אשר הם דורשים לעצמם להקל מהם חומר העבודה, אלא כיתוי כוזב שמפתה יצרם אותם, ולא דבר אמיתי כלל. יפה. בסדר. אז הוא אומר ככה. פחותים מהם... זה צריך לדבר, מה שנקרא, לפנות לצדדים, צדדי התחרות שיש אצל האנשים. תדע לך שהמיקום שאתה מקבל בעולם הבא הוא תוצאה של העבודה שלך בעולם הזה. וככל שאתה מתאמץ יותר בעבודת השם, המדרגה הרוחנית שאתה תזכה בה בעולם הבא תהיה גבוהה יותר. עכשיו יש אנשים שאומרים, בסדר, אתה יודע מה, אני אין לי שאיפות גדולות, עזב אותי. אני העיקר, לא גיהנום, זה מספיק לי. האם אני יושב בגן עדן, בשורה הראשונה, באורקסטרה, מה שנקרא, או שאני למעלה ביציעים, אתם יודעים, כשיש הופעה, אברהם פריד, בוחרים כרטיסים, אז יש למטה, מקומות שמורים 400 שקל, קצת יותר למעלה, 200, יותר למעלה, 100 שקל, יש מי שבכלל יושב בחוץ, שומע את הניגונים, בחינם. אתה אומר לבן אדם, בוא, נלך, הופעה, אברהם פריד, ברכת הסולטן. זה, כמה עולה, מה אתה אומר? נשב בחוץ, נשמע בחינם. לא, אתה רואה ישר אנשים, טוב, אני רוצה כרטיס, איפה אתה רוצה, אומר למעלה, אומר, תשמע, אני, מה, אתה יודע, זה... ישבת פעם בשורה הראשונה, אתה יודע מה זה לשבת בשורה הראשונה? VIP, אנשים עושים המון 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 מאמצים בענייני העולם הזה, למה שנקרא להיות, כן, הוא קונה פלאפון, איזה פלאפון הוא קונה? את הדור החדש, כן? אייפון 16, או, כן? הוא ממש, עכשיו זה מגיע לענייני יראת שמיים, אומר לי, תביא לי ארבעת המינים כשר לי ברכה, 52 שקלים, אני גומר את הסיפור, אני לוקח סט כמו של הילד, כן? אבל אתה רואה שבענייני עולם הזה, אנשים חשוב להם מאוד, חשוב להם לשדרג וכמה שיותר טוב, ואם פתאום אתה רואה חבר שלך שהוא קנה משהו אחד, אתה אומר, רגע, הוא קנה ואני לא קניתי, רגע, אני גם, אני אראה שגם לי יש. זאת אומרת, אז הוא אומר, אם, ואותם אנשים שאומרים שלא אכפת להם, תגיד להם שנייה עכשיו, שאח הקטן שלהם, או לא יודע מה, חבר זה פתאום, קידמו אותו בעבודה יותר ממנו. לא, איך, רגע, מה פתאום, הוא לא נרדם בלילה. מה זה, אני גידלתי אותו, איך יכול להיות, הוא השקיע. מה פתאום, אני אעשה, אני אראה, אני לא מוכן, אני מערער על התוצאות, טה-טה-טה-טה. אז הוא אומר, זה בעולם שלנו, שהוא עולם חולף. איך אומרים, הכל ברבון מוגבל. אומר, המקום שאתה מקבל שם למעלה, זה המקום שלך. זה המקום שלך, אין מקצה שיפורים. איך משיגים שם מקום? הכל תלוי במקום שלך פה. המקום שלך פה, מבחינה רוחנית, התשקיף שלו יהיה המקום שלך בעולם האמת.
ולכן אותם אנשים שבאים ואומרים, מה אכפת לי? נו, שטויות. אתה אומר להם, שטויות? תנסה להראות להם שנייה בענייני עולם הזה, כמה זה אכפת להם, כמה זה משמעותי להם, איפה שמו אותם. תגיד להם שצריך להבין שבעולם הבא זה הרבה הרבה יותר משמעותי וזה ננצח. אז זה ודאי יגרום לאדם לא להקן מעצמו, אלא כמה שיותר כן להתאמץ כדי להגיע למדרגה רוחנית כמה שיותר גבוהה, מתוך הבנה שהמדרגה הרוחנית שאנחנו קונים בעולם הזה, היא משם ייגזר ויקבע מה המדרגה הרוחנית שתהיה בעולם הבא. אבל זה לנסות לפנות דרך מה שנקרא, מה שמעצבן את האנשים, הקישקה מה שנקרא. חזקים וברוכים תהיו להשם.